סויטה דף ל"ח אשר אשור מלכים בעזרת השם במשנה שבסוף הדף הקודם. במשנה שבתחילת הפרק למדנו שאחד הדברים שצריך לומר דווקא בלושן הקוידש זה בירקס קויאנים שהקויאנים נצטוו לברך את ישראל וחז"ל תיקנו שבירקס קויאנים תהיה בתפילה אחרי בירקס מוידים בחזור סשץ. אומרת המשנה בירקס קויאנים כיצד? אז המשנה תפרט שלוש הבדלים בין בירקס קויאנים שנעשית בגבולים, דהיינו בכל מקום ומקום, לבין מרכז קויאנים שנעשית בבייס המקדוש. אז ההבדל הראשון, במדינו אימו ריסו שולש ברוכס, במדינה הכוונה, כל מקום חוץ מבייס המקדוש. הקויאנים מפסיקים בין פסוק לפסוק והציבור עונים אומין, אז זה מתחלק לשלוש ברכות. ובמקדוש ברוכה אחס, אומר רש"י, כמו שנראה בגימורה, לפי שאין אינין אומין במקדוש, אין צריך שום הפסק, הם אומרים את כל שלושת הפסוקים ברצף. הבדל שני, במקדוש אימו הרס ה' כחשבו שלוש פעמים מוזכר שם השם, יבורך לך השם, וישברך לך וכולי, אז שם השם מזכירי סמי קדוש, כיכסובו, יו תקי ואופקי, ובמדינא בכינוי אוי, בהדנא. הבדל שלישי, במדינה כויאנים נויסים יסיידים, הגימורות דורשת מפסוק, כלומר, מי שתביא את הפסוק, שצריך להרים את הידיים משאס ברקס כויאנים, אז המדינה כנגד כספיין. ובאמיקדוש על גבר ראשיהם מרימים את הידיים מעל גבי ראשיהם. אומר ראשי, פני שמברכים את העם בשם המפוירוש, הוא שכינה שורה למעלה מקישרץ בויסם, לכן צריך להגביה את זאת מעל הראש. חוץ מכהן גודל, שאינו מגביה אסיודו למעלו מן הציץ, שמונח על מצחו, מפני שהשם כתוב על הציץ, ואז הוא לכבוד השם, הוא לא מרים את הידיים מעל השם. יהודה יהודוימר, זה לא זלזול בשם השם, אף כהן גודל מגביה יודו למעלה מן הציץ. שנאמר, ואיסו אהרן אסיודו ולעום ויבורחים. אז בפשטה זה המשך דבר רבי יהודה, כך מפרשים הראש ועוד במסכת סתומיד, שרבי יהודה מביא מקור, שארן, שהיה כהן גודל, גם הגביע את הדעת למעלה מן הציץ. אבל זה מאוד קשה, כי כאן כתוב הפסוק שהוא הגביע למעלה מהציץ, אולי הוא הגביע רק מה, כנגד כתפיו, וגם הפסוק הזה מובא בגימור כמקור גם לעצם הדין של נשיא הסקפיים שבכל מקום שנעשה רק כנגד כספיהם. אז באמת יש מפרשים שהסיום של הוא לא מדברי רב יהודה, אלא זה המקור לעצם הדין שצריך נשיא ושכפיים כמו שנראה בגימורי. אומרת הגימורי הגימורת תונו רבונו, כתוב כוי אחו, אז בני ישראל כך מצווים הכויינים. כוי אחו בלושן הקוידש, עד פעמים הוא בלושן הקוידש או היינו אלו בכל לושן. נמר כאן כוי אחו, ונמר להלום והגריזים והריבול, אלה יעמדו לבורך רכסוהם. מה להלום בלושנה קוידש, אף כאן בלושנה קוידש, כמו שראינו שם בלושנה קוידש, אז הדבר נלמד בגזירו שווה, סבורך לבורך, שניהם השורש של ברוכם. רבי יהודה אומר, אין לו צורך לגזירו שווה, הרי יוהימו קוי סבורכו, קוי, הכוונה לעיכוב, עד שיוהימו בלושנה זה שכתוב בתוירה. אומר תויספס אבו לרבונון, למשמע לו עיכובי קוי, אלו היכן שכתוב קורחו קוי, זה לא לשון עיכוב. תניה דו"ח קוי סבורכו בעמידיה. הכויאנים צריכים לעמוד. המאירים הוסיף שגם הישראלים המתברכים צריכים לעמוד. אה תוהמר בעמידי או אינו יהיה לו אפילו בישיבה, הכויאנים יכולים לברך בעודם יושבים. נאמר כאן כוי שיבורכו, ונאמר להלון אלה יעמדו לבורך. אז שוב למדים שווה, מה להלון בהר גריזם והרייבול בעמידי, כתוב יעמדו, אף כאן בעמידי. אבנוס נאמר אינו יצוריך צורך שווה זו. הרי יוהמר לשורסוי ולבורר בשמוי זה התפקיד של הכויאנים. יש כאן קש, מה משורס אבוידיה בסמיגדוש שנעשה דווקא בעמידה, אף מבורך בעמידה, ומשורס גופי מנולון שאבוידיה נעשית בעמידה, נכסי פסוק אחר לעמוד לשורס. רבי קיבי יגא בגיל נה מציין כאן בצד, שאחרונים טמאים שבפסוק עצמו לשורס אבויר בשמוי, נזכר שם עמידה. תניה יידוך, עוד ברייסי, כה איסאוורחו בנשיאוס כפיים צריך להגביה את הידיים כנגד כתפיהם. וישם עיקדוש למעלה מראשם. עד תהיום בנשיאוס כפיים, או אין לו שילה כפיים, יעמדו ויברכו. נמר כאן כה איסאוורחו. ונמר לאלון, כתוב בימה שמיני למילואים ראש חודש ניסן, ואיסו אהרון יסיודוב ולאום ויבורחם, וברך אותם ברכה סכויאנים. מה לאלון בנשיאוס כפיים, כתוב אהרון אומר מביאה הגימורה, קשי לרבי יונוס אם המקור מהגזרו שווה, לחוד אם על האלון כהן גודל וראש חוידש ואבוידע סיבו שם היה ארנק כהן שהיה כהן גודל זה היה בראש חודש זה היה בעת עשיית אבוידע סיבו כתוב הירד מעשו ישחר תזבוידו והשלומים שמנבאו משל ציבו. אף כאן תלמד כל איסור אורח הוא צריך להיות בניסוס כפיים רק אם זה כהן גודל וראש חוידש ואבוידע סיבו מחמד קושייה זו אומר רבי נוס נעימו אין לו צורך שווה, רק הראי הוא אומר, למוד לשורת בשם השם הוא, מי זה הוא הכהן גודל, הוא בונוב כל היומים. מה קיש בורנוב לוי. מה הוא בנשיאוס כפיים, כמו שכתוב בהר הכהן, אב בונוב בנשיאוס כפיים. וכאן לא תוכל להקשות אולי רק כהן גודל. אומר רש"י, כן משיבן על העקש. הוא כסיב כל היומים. כל היומים, אז לא תוכל להקשות רק בראש חודש, רק בבית הסיבור. ואפילו שהפסוק הזה מדבר מלמוד לשורס, הרי כבר למדנו להי לשורס לבוא בשמוי, שמואל, ויסקש ברור חלה שיירוס, אז זה המקור שתמיד צריך להיות בנשיא אוסקפיים. ואיתן יהי דוח עודין, כוי סברה אחוז בני ישראל בשם המפוירוש יזכירו יו"ד כו"ד עד תאומו בשם המפוירוש, היינו אלה בכינוי אדנה, תעמוד לימר, וסומו את שמי על בני ישראל ואני עבורך, אם כתוב אחרי ברכה סקויאנים, ושמו את שמי, שמי המיוחד לי, דהיינו ככתבו. יוכלה בגבול אינקן כן גם מחוץ לביסבחירה. נאמר כאן ושמו את שמי. ונאמר להלון לוסום לא את שמו אישום. שהקדוש ברוך הוא יבחר מקום לסום את שמו אישום. אז כאן כתוב ושמו וכאן כתוב לוסום. לא מה להלון ביסבחירה אף כאן בביסבחירה. רבי יהושע אמר אין לו צורך להגזיר ראשו וזו. אלא מנין יודע שרק ביסבחירה. הרי הוא אמר כתוב פסוק כך. בכל המוקם אשר אזכיר את שמי. או וילכו הסיומו אחתיכו בכל מוקם סלקדאי תוך. מסביר רש"י שהתמיהה היא כפולה. קודם כל, בכל מקום מזכירים שם המיוחד, הרי כתוב זה שמי וזה זכרי, דורשים חז"ל לא כשאני נכתב, אני נקרא. ועוד, בכל מקום השכינה באה ושורה, אובו אלכו ורחתיכו, אלו מיקרו זה מסורסו, צריך לקרוא אותו להפך. בכל מקום אשר אובו אליך וברחתיכו, שום אזכיר שמי, שם תזכיר את שמי המפורש. ואיכון אובו אלכו ורחתיכו, ווי סבחירם. ממילא שום אזכיר שמי, רק בבייסבחיריה. תניה ידוך או דין כוי אבור אחוז בני ישראל. אין לאלו בני ישראל שהכויים צריכים לברך אותם. אלה שנולדו לישראלים. גאירים, נושים, שהם לא בונים הם בונוס, ועבודים משוחררים מנין. תעמוד לא עמה, יש איתור או מור לאהם. לכולו תאמרו את הברוכם. ולפי זה מתפרש לאהם לכלל ישראל. עוד מעט נראה פירוש אחר. תניה ידוך, סבור אבור אחוז, הכויים צריכים לעמוד פונים כנגד פונים של ישראל. התוהים הפונים כנגד פונים, ראינו לפונים כנגד הרף. הציבור לא צריך להסב את פניו כנגד הכויינים? תעמוד לימה אומר להם, כהודום או הימר לחברו. שוב, לפי זה להם הכוונה לישראל. תעניה יאידוך כוי סבורכו בכוייל רום. אויינו אלה בלחש, תעמוד לימה אומר להם, כהודם שאו הימר לחברו. ולמעשה מובאה בירושלמי, וכך מובאה גם בפוסקים, בסימן קח"ח, שכוהיל רום אין הכוונה לצעוק, אלא לקול בינוני. כמו שמדברים עם אדם לא בלחש. אמנם, בלושר הספרי כתוב שיהיה כל הכל שוימיה, אומר הפרחות, ושם שאתה מביא אותו, לפעמים צריך קול רוע ממש, דהיינו, יש שם מתפללים רבים, וצריך שכולם ישמעו את ברכס הכויאנים. מביאה הגימורי, עומר אביי, נקטינן קבולה ביודענו, לשניים כויארי קויאנים אם יש לפחות שני קויאנים אז שהשלח ציבורג אומר, ברכס מוידי וחזוס אשץ, אז הוא קורא כויהנים, והם הופכים את פניהם לצד העטיבה כנגד הקהל, כדי לברך אותם פונים כנגד פונים. אבל הוא להכוד אם יש רק כהן אחד שעולה לדוכם, אינו יקור כהן, אלא הוא מסתובב מעצמו ומתחיל לברך ברכס כויהנים. שנאמר, אומר לו הם, לשניים. מהפסוק אומר לו הם למדים, כמו שהתרגום אונקלוס מתרגם, כדיאמרו לוין. כויסי וברחו את בני ישראל, מתי הם יברכו? אומר להם, כאשר יאמרו להם לברך. ולפי זה מתפרש אחרת מאשר פירשנו מקודם. אומר, הכוונה שהשליח ציבור, אומר להם לכויאנים, שיברכו. הכויאנים יברכו כאשר יהיה אומר להם. אבל כיוון שכתוב להם לא שרבים, אז רק אם יהיה שני כויאנים. והראשונים מוסיפים שמהפסוק הזה למדים גם שצריך להקריא לכויאנים את כל מילות הברכה. רק נחלקו הראשונים, האם גם את המילה הראשונה יבורך אחו, גם צריך להקריא להם, או לא. ואומר רב חיסדה, נקטינן קבולה ביודעינו כהן כהי רכויאנים. אם שליח ציבור הוא כהן, אז הוא קורא ומזהיר את חבריו, אומר רש"י, העומדים לפניו להחזיר פניהם ולברך את ישראל. אבל אם החזן הוא ישראל, ואין ישראל כהי רכויאנים, אלא הם מסתובבים מעצמם ומתחילים לברך, שנמה אומר לא הם. גם האמירה תהיה משלהם, אמירו משלהם תה, הכויאנים הזהירו את חבריהם. מסיים את הגמור ויחזק אבסידא, שרק אם יש שני כויאנים לפחות, החזן קורא כויאנים. ולס יחזק אבסידא רב חיסדא, גם כשהחזן היא ישראל, הוא קורא כויאנים. סימל לממרס של רבי שעה בלוי, משאה ולברוכו דוכן בעבודיה כוי שמה כרננה בעגלו. אומר רבי שעה בלוי, מיניין שהקדוש ברוך הוא משאה ולברכס כויאנים, שנאמר ושמו את שמי על בני ישראל, ואני אומר רש"י, תלה כתוב הדבר, הדבר בהן, להיות ברכה זו שימת שמו על עמו, ולא השעה צורך ישראל, אלא צורך מוקם. אני צריך את זה שישימו את שמי על בני ישראל. ואומר רבי ישע בלוי, כל כהן שמבורך, מזבורך גם הוא. ושאין המבורך אין מזבורך שנאמר, אמר, ואבורכו מבורככו. אז רש"י מתקשה, למה צריך להביא את הפסוק הזה שנאמר לעבורמו מובינו? הרי כתוב, וסומו את שמי על בני ישראל, והקדוש ברוך הוא מבטיח, ואני אבורכם. אומר רש"י, אם איזה מחליק סטנועים במסכת זחולין, יש מפרשים שבני אבורחם עולה על הכויאנים. אבל כאן כדעס רב עקיבא, שהוא אומר, למדנו ברוכו לישראל עם פי כויאנים, מפי הגבור אלו לא למדנו, כשהוא רואה עם אבני אבורחם, אבוהים אבורחם אבורכם ישראל והקיוש ברוך הוא מאסקים על יודום. אז לשיטתו, אבני אבורחם עולה על כלל ישראל, אז מנה יש הכויאנים לברכים, זה למדים מ"באבורכו" מ"באבורכיכו". ואומר רבי שעה בלוי כל כהן שאינו אלי לדוכון אוי ואוי בשלוי שועשה. אבל הוא עובר רק אם אמרו לעלות הכריזו קויאנים או שאמרו לו לעלות אם לא אמרו ולא הכריזו אז הוא לא עובר. איזה שלוי בורחו אומר להם ושאו מועצמי. רב אומר מי שלא עולה שמו בן גרוש בן חלוצה, ולכן הוא פסול ולכן הוא לא עולה לדוכון. אומר תגמור ולפליגי רבי שעה בלוי ורב. או רבי דיבר לפרוקים. לפעמים הוא כנראה עולה לדוכן, למשל בחגים. אז יש רק את האויבו בשלוי שועשה. או דלא יסולק לפורק אם רעב דיבר שהוא אף פעם לא עולה, ממילא אז חוששים משם בגרוש ומחלוצו. וכידוע שבחוץ לארץ נוהגים נישא כפיים רק במוסף של יום טב, הרמור בסימן קוף חופחס מסביר, נוהגו בכל מדינו יישא לו שאינו נישאים כפיים אלו ביום טב, משום שעוז שרויים בשמחס יום טב, וטוב ליב יבורך מה שאין כבשאר יומים. שהם טרודים, אפילו בשאבסס השונו, שטרודים בערעורים על מחיוסום ועל ביטול מלאכתום. ואפילו ביומטב אינו ישים כפיים אלו בתפילס מוסף, שיועץימו עוזם בסכנסס וישמחו בשמחה סיומטב. עוד ממש רב הומר רבי שעה בלוי כל כהן שאינו אלה באבוידה, שלפני שהשליח ציבור סיים לומר ברכס רצי, הוא לא עלה לדוכון שוב אינו אילה. שנאמר ואיסו אהרון יסיודו ולאום ויבורכם וירד מאסויס אחת עזבוי לו השלום. זאת אומרת שבעוד שהוא עמד באמצע אבוידו הוא ברך ורק אחר כך יורד מאסויס. אז רואים שהברוכה קשורה לאבוידה. לכן משעה סמירה אסביר כסרצי שהיא אזכרת אבוידה ביסא מקדוש צריך כבר אז לעלות לדוכם. מה, להלום מאבוידף קם אבוידה? אומרת הגמור העיני ורבי יאמר ורבי יאסע שהיו כהנים סלקה אחרי אבוידה מלאו לדוכם. עונה נהג רב עמי ורב יאסם מקורא אבו אקרא קראיו. בשעה שהחזן עדיין עמד לברכס רצי הם כבר עקרו את רגליהם עלות הדוכן. מימטל אבו מאותו מוטורוסום. הם לא הגיעו לדוכן רק אחרי שהוא כבר סיים רצי. הוא כדי דטונר רבי שי לא ישנו שלא יעלה אם הוא לא עקר רגליו באבוי דאל שלא יוכרס רגלו לכלל. אבל לא כרס רגלו אפילו שלא הגיע לדוכן אחרי קסימום ברכס רצי אוי הוא רותנא נאמה מסכס ברוכס שנינו שחזן שעובר לפני הטיב אז לא יענה או מנחר הכויאן, על פני הטירוף, שלא היא לא יודע אחר כך להמשיך שים שולם. ואם אין שם כוהן אלוהו, הוא הכוהן היחיד, לא ייסע אסקאפוב, שלא היא תיטורף איתו, כשהוא יצטרך אחר כך להמשיך שים שולם. הבאה מסיימת שם המשנה, אם אבטוחוסו, אם הוא בטוח בעצמו, שלא ייסע אסקאפוב זו את פילוסוי, הוא לא יתבלבל. הפרוסקי אומרים שכיום כשמתפללים בתוך סידור, אז בדרך כלל זה כך. רעש על ייסע אסקאפוב, אם הוא כוהן יחיד. ואבינם בו או לא יוקה, הרי הוא עומד ואומר חזור ששץ, אז הוא לא עקר את רגליו לדוכן באבוידה. אלו דנות פורטה, מדובר שבשעה שאמר בריקס אצי הוא קצת עקר את רגליו לכיוון הדוכן. או כן דוקה פורטה מספיק לעקור מעט רגליו לצד הדוכן באבוידה אפילו שהוא מגיע לדוכן אחרי סיום בריקס אבוידה. כיוון שהבאנו ממרס רבישה בלוי בעניין נשיא השקפיים, מביאים עוד ממרס ממנו. ואומר רבי שעבל לוי, אינו יסנין כל איש לבורך, דהיינו לא מברכים, לא מכבדים, זימון ברכס המוזן, למי? אלו ויין ואומר רבי שעבל לוי, אינו יסנין כל איש לבורך, לא מכבדים בזימון ברכס המוזן, אלו לתואיביים. אומר סויני בצע. בצע, הכוונה כסף של אדם אחר, וגוימלי חסד במומיינום. שנאמר, תויב עין ויבוירוך, כי נוסן מילך מלדל. יבוירוך כתוב בלי ו. ממילא אל תקרא יבוירוך, אלו יבוריך ואומר אבישי בלוי, עם עיניים שאפילו אויפויס מכירים בצור העין, הם לא רוצים לאכול משלהם. שנאמר, כי חינום מזוירו או רושס בעיני כל בעל קונוף לפני זה, הפסוקים מדברים שם, מכאלה שהם חומסים וגוזלים, רש"י מביא. קולויניו קונים צדם על אבותינו שולו וגויים עוד פסוקים. אז אומרים כי מזרע הרושס דרך הציידים לזרות לפזר חיתים וסורים ברשת כדי שיבואו עופות לאכול זאת וכך הם יתפסו ברשת. אלו צרי העין לחינם הם מאבדים את שמפזרים ברשת. כי בעיני כל בעל כל הם מכירים הם שם צור העין והם לא רוצים ליהנות ממזונותיהם אז הם לא באים אז הם לא נתפסים ממילא לחינם הם זורים ברשת חיתים וסורים. ואומר רבי שעה בלוי כל הנהנה מצורי עין אוי ובלב. שנמר כתוב בפסוק במישלי אל תלחם אל תאכל לחם אעש לחם רע אוין וגועימה. כי כמו כנו, אכול יום הלוך, ולי בוי בא למוך. הוא אומר לך מתוך בושה הוא לא רוצה באמת שתאכל משלו. מה זה כמי שוער בנפשוי? אז רש"י בפירוש ראשון אומר ששוער זה פועל דהיינו דבר שקרה והכוונה למרירות כמו שכתוב כתהני מהשוי אז אתה מכניס לו מרירות בזה שאתה אוכל משלו, כי הוא לא באמת מתכוון שתאכל. פירוש אחר מביא רש"י ממנחם בן סרוק, ששוער מלשון לשער. צר העין הוא כל הזמן מחשב כמה זמן הוא אוכל וכמה הוא אוכל, הוא רק מחכה שהוא יפסיק לאכול משלו. אז כל עניין עם העין עובר בלאו. הרב נחמן רצוקו אמר, אוי בה בשני לאווים, כתוב אל תיל חמס לחם רע אוין וגוי מה כתוב על בגוי מר תיס אוב למטה מויסוב יש כאן שני לאווים על תיל מל תיסוב. ואומר רבי שבא לוי אין אג לא ערופו שמביאים כשמוצאים הרוג בשדה לא נדע מי יכהו אלא בשביל צור יוהיים. שלא נתנו לו מזונות לדרך שנמה. כתוב שהזקנים עורפים את האג ואונו ואומרו יודינו לשופכו את אדום הזה ואיננו לירור. אז המשנה לאלון אומרת בכלל ליבנו אסו שזיקני בזנשוי יפחדו ממם שהם צריכים להתנצל ולומר שלא הם הרגו אותו. אלא מה הכוונה לו בוא ליהודינו פתרנו ולראינו ונחנו. מה קרנא? לא יבול יאודנו, לא ידענו שהוא יוצא כאן מהעיר, הוא פטר נור בלא מזיינס. אז לכן ייתכן שלא היה לא לו אוכל איתו, הוא היה רעב, הלך למות מרעב, הוא ראה אדם שיש לו מזונות, הוא ביקש לו, לא רצה לתת לו, אז הוא התחיל לחטוף ממנו, פיקוח נפש, ואללה הרג אותו. ייתכן שזה מה שקרה. לא יראינו שהוא יוצא מהעיר וינחנו בלוואי, בלו חבורה שילך עמהם. אז הורים שצרו את לא לתת מזונות. לאורח שבא כאן לדרך יכול לגרום לעגלע רופו, שעלי עמוד יצטרכו להביא עגלע רופו. חוזרים לעניון הנשיאוס כפיים. עומר עד עומר רב שמלוי, ביס הכנסת שכולו כוהנים, כולו אוילים לדוכון כולם עולים לדוכן ומברכים. חוץ מהחזן, כמו שהזכרנו, רק אם החזן הוא הכהן היחיד, אז הוא נושא כפיים. יש מתירים גם לחזן. למי מבורכין, אם כל בית הכנסת עולה לדוכן, או מהרב זירה לאחיהם שבסודויס, שלא יכולים לבוא לבית כנסת, הם מתברכים מהברכה הזו. אומרת הגימור, הם מתברכים? אין די. ואותוני אבי ברי דרב מיניום יברכיה, עם שאחורי ריקויאנים, מי שעומד, אפילו בבית הכנסת, אבל מאחורי ריקויאנים לא לפניהם, אין עון בכלל ברוכין. עונה הגימור לא יקשה, עוד אניסא, מי שאנוס, הוא צריך לעבוד בסדר לכן הוא לא בא, אז הוא בכלל אברוכד. או מה שאמרנו, עם שאחורי הכויאנים אין בכלל אברוכד, לא אניסא. אומר רש"י, מי שעומד בבית הכנסת אחורי הכויאנים, לא אניסא. הוא יכול לבוא כנגד הכויאנים, אלא שאין הברכה חשובה עליהם לעקור רגליהם ולבוא לפני הכויאנים להיות מתברכים פנים כנגד פונים קדוס. אילקוך אינו מכלל ברוכה, כמו שהזכרנו ל koissev פונים כנגד פונים. טויס מוסיפים גם אלה שנמצאים בבית, הם יכולים לבוא עם לאן לא באים, אז גם הם לא בכלל ברוכה. בקשקת הגימור, מה אמרנו? שכולם עולים לדוכן, ואותו נרשעים מבירסה דה שיחוירי. בירסא הכוונה בירה, מקום יפה, שיחוירי, ארמון, שיחוירי זה שם של מקום. בעיסק נסטה שכולו קויאנים, מיקצוסון אוילין, ומיקצוסון מתברכים ואוילין אומן. עונה הגימור ליה יש הבדל, עוד דה בעשורו, אם יש יותר מעשרה, משל, יש כאן 11 ויש כאן 11, 11 כולם כויאנים, אז אחד עולה ועשרה עונים אומין. עוד לא ישתה בעשורו, אם לא נשארו עשרה לברך אותם, אז כולם עולים, וברוך הם אחייהם שבסודויס. אז הפוסקים מבארים, אם יש כאן אה, חלק ישראלים, אז אפילו שנשארים רק אחד ישראל, למשל אם יש כאן בית כנסת עם 11 אנשים, 10 קויאנים ואחד ישראל, אז כל העשרה עולים ומברכים את הישראל האחד, כי הישראל, הוא מתברך, הוא עיקר הברכה של הקויאנים, אז אפילו אחד מספיק. וכשאם כן קויאנים, בדרך כלל הם לא בכלל הברוכה, צריך לברך את ישראל, לא את הקויאנים. לכן רק אם יש עשרה שישארו לקבל את הברוכד, לעלות לא אומן, רק אז, אז לא כולם עונים. רק, רק אלה שיותר מעשרה עולים, למשל אם יש כאן 11, אז אחד עולה 12, 2 עולים וכן הלאה. גופה טונה אבה ברייד רב מיניום מברכיה. עם שאחורי רכויאנים אינו בכלל ברוכה. אומרת הגיבור זה פשיטה אריכה באפי גוצליהם האפסקה. זה שעומדים כנגד הכויאנים אנשים גבוהים ונמוכים, והנמוכים אז פניהם לא כנגד הכויאנים כי האנשים הגבוהים מסתירים אותם. זה ברור שזה לא יפסק, אומר רש"י אם כן אין לדובר סוף כולם יצטרכו לעמוד כנגד הכויאנים. עוד דבר תיבליהם האפסקה אם ארון הקודש הוא עומד בין הכויאנים לעם, הוא גם לא מפסיק. מחיצה מה? יש מחיצה באמצע בית הכנסת. האם זה מפסיק או לא? תור שמה, דום דומר אבישי בלוי, אפילו מחיצה של ברזל אינו מפסקת בין ישראל ללווים שבשמיים, ככל שעומדים פנים כנגד פני הכויאנים, אפילו שיש מחיצה ביניהם. בואי לא מסתפק את הגימורי, זדו דין מהו. אז לפי מה שמבואה בהמשך ברש"י, הכוונה, מי שעומד לא ממש כנגד הכוין, אלא בצדדים שכנגד הכוין. מהו? האם הוא בכלל אב עומר אבא מר מרברה ואשי תושמא, נתנן כאן מדובר במשנה לעניין הזוהס אסמי חטוס למי שנטמע בתומאס מי ס. אז צריך כבונה לטהר, כתוב ואיזה הטוהר על האטומה שהתכוון לטהר את הטומה הזה. אז מה קורה שיש כאן הרבה כלים לפניו, והוא רוצה לעזות על הכלים, כלים שהיו בוי בועיל המס. תתנאן נזכה ולעזיה סלפונוב, ואיזה לאחרוב, והזוהה היא הלכה לאחוריו, ושם גם היו כלים. האזוהי נפלה על הכלים שצריכים טהרה, או לאחרו ואיזו לפונוב, אז לא עושה פסולו. אבל לפונוב ואיזו ואיזוהי עברה על צדודין שבפונוב, והוא התכוון לכל כלי שמונח כאן, אז הכוונה כוללת כל מה שמונח לפונוב גם בצדדים, אז אוסוי קשירו. אז מה רואים? שגם מי שבצד נחשב כלפונוב, אבל אומר רש"י, צדדים שיש ממנו ולהלון, כמו שהזכרנו, כנגדו, רק בצדו, ולא צדדים שישנו ממנו ולאחור. מה קורה באלה שממש בצידו של הכהן, באותו אופק עם הכהן? לא מבורר אקרא. אומר שגם כאן יהיה כמו שם בכלים, או חינם, עומדים בצדדים של כהן, אין להלון, יותר לכיוון מערב בית הכנסת, רק בצדדי הכהן, בכלל אברוכן, זה קלפונוב דומה. אבל מי של אחר ממנו, מי שעומד מאחורי הכהן, אפילו שלא מאחורי גבו ממש, אלא בצידי אחוריו, הוא לא בכלל אברוכן. אבל יש חולקים על רש"י ומבארים שזה ברור שלא הייתה בכלל הווה אמיניה שכולם צריכים לעמוד בדיוק מול הכוהן ודאי שכל זדדים של לפונוב כלפונוב. אלא השאלה הייתה מי שעומד בדיוק באותו אופק של הכוהן בצדי הכוהן לא מאחוריו ולא מלפניו וזה פשטו מהמישנה שגם זה נחשב כלפונוב וגם הם בכלל המוכה אין שום שביארו איך זה מתבאר מהמישנה עד כאן דף למדכס.